בפרשת וישב יש בתורה אסתר גדול. שם השם שמופיע בתורה פעמים רבות, מאמצע וישב עד אמצע פרשת שמות. כל הפרשיות האלה לא מופיע שם השם, חוץ מפעם אחת. לישועתך קיוויתי השם. והאסתר הזה מתבטא גם בכך שהאחים מוכרים את יוסף, שזה אסתר מוסרי גדול, את וירד יהודה, שזה גם אסתר, שזורקים את יוסף לבור, יש את פוטיפר. ובסוף צומחת ישועה, דווקא באסתר הזה. איך צומחת ישועה? צומחת ישועה כשבתוך הסיפור של יהודה ותמר, יודעת תמר לא להלבין את פניו של יהודה, ויודע יהודה לומר צדקה ממני. יודע יוסף בתוך הבור, בבור של הבור, מדוע פניכם רעים היום? למה אתם בדיכאון? תהיו בשמחה. מה בשמחה? מכרו אותך האחים, ירדת למצרים, העלילו עליך עלילה, אתה בתוך הבור, לא יודע מתי אתה יוצא. מה יש לך להיות בשמחה? אומר, זה לא משנה איפה אני נמצא, אני בשמחה. לא רק שאני בשמחה, אני אשאל, נסה לעשות חסד עם השר המשקים ושר האופים, מדוע פניכם רעים היום? אולי אני יכול לעזור להם? הוא עוזר להם. שורה עליו שכינה, על אלוקים פתרונים. בתוך המציאות האפלה הזאת, אם מצליח יוסף ואחיו, הוא מצליח לא לשכוח את האחווה, והם מצליחים להתעלות, לעזור לבנימין. בתוך כל המציאות החשוכה הזאת, שכאילו יש אסתר פנים, הם מגלים את אור השם, והאור הזה מביא את הגאולה. וזה נכון גם לגבי עם ישראל באופן כללי, שבתוך השואה ובתוך הרדיפות, אנשים, הרב כהנמן הקים את ישיבת פונוביץ' בתוך השואה. הרב נריה הקים את ישיבת כפר הורה באמצע השואה. שם סיפר לי הרב נריה, אמרו לו, עכשיו? בתוך כל החושך הזה? שורפים יהודים באושוויץ? אמר, זה הזמן להרבות אור. זה הזמן להרבות תורה, זה הזמן לזרוע, לנטוע, לבנות, ליצור. זה כל ספר, זה ספר בראשית. שבתוך כל הירידה הגדולה, באים נקודות של אור, והאור הזה שמופיע בתוך החשיכה הגדולה, ממנו צומחת ישועה גדולה. יהי רצון שנזכה לראות תמיד, בכל מצב, את אור השם שממנו צומחת הישועה. אמן ואמן. Момент мудрости с Колей Тора. Присоединяйтесь к нам в Facebook, YouTube и не только.